אני אכל שותה בירה. אני בכלל לא אוהב לשתות בירה. לא אומרים משפטים כאלה יד אבא. זה דברים שאוכלים פה להגיד עולמות. ואז? מה זה? אתה זוכרת אותה? את החיה הזאת? כלב! איך קוראים לה? כלב! מצאתי כלב! מי מצא כלב? לא, לא חסידה. לא? נו. פלמינגו! יפה מאוד! נכון! פלמינגו! ראינו כזאת בגן החיות, נכון? פלמינגו! פו אדוב! פו אדוב! אבל אם מותר לשתות בירה. וזה? לך כן, מה לעשות? וזה? אם מותר לך לשתות בירה! כן, תדע לך שאביגיל שותה אייס קפה. וואי וואי. אתם יודעים מה זה? מצאתי גורי! קנגרו! קנגרו! מי ידעתי? אל הצפון, בבקשה. אל הצפון. טווס! טווס? לא, זה לא טווס, זה נשר. ראית קנגרו? זה נשר, נשר. פנגווין! אמריקן איגל. כן, זה עובד טוב על אמריקן. פנגווין אף! פנגווין אף! לגמרי, רונדטקן. מה זה החיה הזאת? תראה לי. קוף! אני יודעת, איך קוראים לו? זה הסוריקטה? סוריקטה. סוריקטה! תקליד זה! את זה מצאתי. זרדת! אביגיל? פינגווין! פינגווין, ומה זה? נמלת בר! וואו! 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 זה נמלת בר. תקליד מה זה? פינגווין! זה סוג של איגואנה. מה זה? זה חיפושית. פילי! חיפושית לבנה. חיפושית לבנה. מה זה? תראי לי. נקודות אדומות. זה חיפושית בר. פרה כמו שאת, פרה כמו שאת. או, אנחנו אוהבים את החיה הזאת. מה זה? דולפין. לא. לא דולפין. יפה. נכון. דולפין! לא, זה קריש. פנדה, פנדה. אמא שלך פעם היו סיוטים אחרי הסרט. יחו! מה זה? זה? נראה, את הבת ממש יפה. זאת, כן, תודה. זה הדרקון שעושה! זה מהתקופה הזוהרת שלך. עשיתי דרקון שעושה! אני מגישה את זה, התקופה... עשיתי דרקון שעושה! אי, אז... זה דרקון אש, כן. אמא! ומה זה? אמא! מצאתי סוס לבן! מדוזה. מדוזה. מה, אביגיל פיפי? סוס לבן! טוב לי הרגליים! טוב, בוא את הרגליים! איפה? אה, זה מגרד מהדשא בטח. אה, כי יש כאן דשא, נכון. בסדר. אתם יכולים להוריד סנדלים באמת. כן, תורידי סנדלים באמת. רק האלה שתקשה לבוא עם נעליים, האלה היא אוהבת נעליים שכמותך. אוי, זה עכברוש? דמיינתי את זה עכשיו. איפה? זה רט. זה כלי עכברוש. מצאתי סוס לבן! כן, היא פחות מתחבר אליהם. אני לא מסכים לכם את כל התקשיב. אני... אני אהיה פנטזיה, אבל עד בול מסוים. לא, קוף! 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 עשיתי קוף. יפה, שים אותה. עוד צפרדה. פיפי? אולי פיפי? בוא נשא, כל העולם יודע שאת הולכת לעשות פיפי. אני מופסת לשמש. יאללה, ים יבשה, ים יבשה. סגול מדהים. כן, יפה. ממש. הצבעות שלי. תשאי לי, לא כבר, נהיה דוגמנית ידיים, זה כבר הסרט עולה עוד חודש. אני אראה שאני אקדים את ההפצה שלו. לא, הבעיה היא זה הסאונד. אתה צריך סאונד טוב. הייתה כתבה על הדיסני קולקטור בדמרקר. לא, דיסני קולקטורים. דעת. כמו אבא. ואמרו שבאמת אחד מהדברים שם זה הקול הילדותי שלה. הכל הילדותי, הציפורניים הצבועות, כל הדברים האלה. הכל, זה בעיקר הכל. כי אני ראיתי גם סרטונים אחרים, ובלי הכל זה לא אותו דבר. טוב, סתכלי עליי. אתה מותח על שתות בירה, תשתה. אנשים צופים בהם. לי לא מותר. של רציות, מה? לא מותר ולבנה לא מותר. לא, קודם כל, צריכה להבין, היא התחילה הרבה לפני כולם. היא כאילו כמעט יצרה את הז'אנר. של אנבוקסים של צעצועים. עוד סוס עם כנפיים. שמואל. אוי, תראו, זה חד קרן. מקבלים אותך בירה? חד קרן, אתם רואים? זה סוס עם... חכה, תן לי קצת. סוס עם קרן קטנה. חד קרן.